אני רוצה לדבר איתכם היום על מושג מאוד משמעותי שנקרא פוליטיקה אלוקית. מה פירוש? רוצה לומר שיש, יש כאלה בחירות. בדרך כלל בחירות לרוב בני אדם, בטח לבחורי הישיבה, דבר שצריך איכשהו לעבור אותו, אבל לא רואים בו איזשהו מצווה, שליחות, משהו מהסוג הזה. ומובן מאוד למה. כי זה... בכל נקודה של שררה יש גם צג של גאווה. יש איזה ביטוי שמופיע ברמב"ן על התורה. רמב"ן על התורה כותב, איך ייתכן שבני ישראל כשהם יוצאים ממצרים עומדים על יד ים סוף ויצעקו אל השם, ואתם אנשים מאמינים בקדוש ברוך הוא, ואז הם באים למשה ואומרים לו, מבלי הם קברים במצרים וקחתם לעמוד המדבר? הוא שואל הרמב"ן, ייתכן? הרי זה סותר, תחליט, או שאתה מאמין באלוקים, או שאתה לא מאמין באלוקים. אם זה לא מאמין באלוקים, אז מה אתה צועק על השם? אם אתה מאמין באלוקים, אז מה אתה מערער על יציאת מצרים? הוא אומר, חשבו בני ישראל שמשה רבנו הוציא אותם מאינטרסים אישיים. משה רוצה גם כן להיות מלך, לא רק פרעה, רק פרעה, למה אני לא יהיה משרתים, למה לא יהיה מרכבה, למה לא ירוצו לפניי? גם אני רוצה קצת כבוד, גם אני רוצה קצת לשלוט, גם אני רוצה שישירו לי שאו שערים. זה מה שהניע את משה רבנו, ולכן הם הוציאו אותם ממצרים. היו ניסים, משה היה מוכשר, או הקדוש ברוך הוא הניש את המצרים, אבל יציאת מצרים זה לא מלאך אלוקי. ולכן הם מצד אחד יכולים לצעוק על השם ולבקש ממנו רחמים, ותני באותה נשימה לבוא להגיד למשה, למה הוצאת אותם ממצרים? היה את אותו ויתור חסר קברים במצרים, לקחתם לעמוד במדבר. השאלה היא, איך אפשר לייחס למשה, הענב מכל אדם אשר על פני האדמה, אמירה כזאת, שהוא לוקח אותם להרפתקה, לוקח עם שלהם להרפתקה מסוכנת במדבר, הולך להרוג אותם במדבר, מאינטרסים אישיים. איך היה אפשר לחשוד במשה דבר כזה? השאלה ברורה. עם כוח אתה מתאדם. מה? עם כוח אומר את זה. עם כוח אומר. עם כוח אומר שהוא... כן, מדוע תתנסו על קהל השם? למה אתה מתנסה על קהל השם? איך אפשר לומר על משה שהוא מתנסה על קהל השם? כשהתורה מעידה עליו ענף לכל האדם אשר על פני האדמה. שאלה ברורה. זו סתירה קיצונית, לא סתירה... זה הכותב הדומה, וזה הכותב הצפני. של היקום, כמובן, כן? זה הכותב הצפני של היקום, זה הכתבים ביקום. מסתבר שיש בכל ההנהגה של מלוכה דבר שנראה כמו, נראה כמו אגו, הוא לא אגו. הוא נראה כמו אגו, הוא נראה כמו נשאו, הוא נראה כמו משהו מכוער שאפשר להצביע עליו, ואפשר גם לשאוב את כל הקהל כולו כנגד. הרי קורח, כמו שכולנו יודעים, מצליח להקהיל עליהם את כל העדה. כל העדה מתקהלת כנגד... נגד משה ואהרון. זאת כל העדה מקבלת את העובדה שמשה ואהרון הם למעשה מתנשאים. הרב, כל העדה קבלה כל עם ישראל? כל עם ישראל. שלא כמו בחטא מרגלים שהיו כמה כאלה שאמרו, לא ממש, לא בדיוק, היה לך... כן, פה כל העדה. כי באמת, משה רבנו הוא סוג של מתנשא כזה. ‫
השאלה, זה, אם אנחנו לא נצליח לפתור את הבעיה הזאת בתוכנו, כן? לעולם לא נצליח לתת למלך המשיח להתרומם, כי יבוא מלך המשיח, שהוא בחינת משה. מה נגיד לו? אתה מתנשא. אנחנו למדנו מסילת ישרים, למדנו שער הענווה. חביבי, במבחן הענווה לא עברת, נכשלת. הוא אומר, אני המשיח, אבל באמת. ולא. הוא באמת נהיה חלק מעדת כוח. חבריי. יש לנו אבל ציור כזה ש... שמישהו באמת ראוי לזה, אז משקבלים את ההתנסות שלו כברורה. הנה, דוגמה. אתה אומר, זה לא... הנה, ציור מהתורה. התורה מציירת לנו ציורים שהם רלוונטיים לדורות, כמו שכל אחד יודע. יש איזה משהו בסיסי במערכת בחשיבה שלנו, שהוא לא מאפשר לנו, אנחנו לא מאפשרים לעצמנו להצמיח את המשיח, או גם את הטרום משיח. יש גם משיח, כמו שאתם יודעים, זה צמח. בכל דור יש את צמח, צמח קצת. יש כתוב שבכל אחד יש בחינת משיח. בכל אחד יש את הבחינה הזאת, אז אתה לא נותן למשיח שבתוכך לצמוח. אתם מבינים את הבעייתיות? זה לא מהלך כזה שמשיח שכאילו... נוחת מלמעלה ככה. לא, כאילו המציאות השתנה וכאילו כבר נקלטו שכאילו... מה המשלה? המציאות לא משתנה באוטומט. כבר למדנו. המציאות משתנה כשאתה פותח פתח כפתחו של מחת, אלוקים פותח לך פתח כפתחו של אולם. אבל זה בסוף בנוי על ההשתדלות של מטה. מה אתה עושה את ההשתדלות של מטה שלך? כנגד זה הבאה ההשתדלות של מעלה מלמעלה. אבל ההשתדלות של מטה היא הכרחית, היא בסיסית. יש הרבה צדק, אבל בתקועמות הזאת שלנו. כי באמת זה מאוד מאוד... כי קודם כל זה באמת מסוכן שיבוא מישהו ואני והפסיעות ופוס את הבמה. אז אני שומעים טוב, אני באמת רוצה להאמין משה רבנו, אבל אני לא בטוח שזה משה רבנו, אז אני כאילו שם ברקסים, אני לא נותן לו שרה, לא נותן לו סמכות, לא כוח את עצמי לפני. אני לא רוצה ככה שאתה מצדיק את כוח, כן? לא, לא מצדיק את כוח, אני מצדיק את אדם ישראל שטעו אחריו. סנגוריה, לא מסוים, סנגוריה עליהם. לא, כאילו, איך באמת אפשר לתת את ה... יכול לבחור בזה, באמת, בלי לפחד מזה. כשאנחנו מכירים, אנחנו בתוכנו מבינים שיש לא כל שערה היא באמת שלילית. יש שערה שהיא לא שלילית. השרה של שרה. שרה היא האימא של השררות. היא נראית בעיני אברהם לא משהו. נכון? כידוע. אמר לה קדוש ברוך הוא. שמע בקולה? גדולה מאברהם בנביאות. זה לא שררה ממקום של אגו של סכסוך עם הגר. כמו שעלו להיראות. מקום שמסתכל בעיניים... לא נכונות, זה פשוט, למה שרה זורקת את הגר? אינטריגות. זה צף. נכון? כן או לא? בפשט. זה הפשט. כאילו מה, אתה עושה את העיניים, אתה... וכך אומר לאברהם, היא גדולה ממך בנביאות. זה לא מה שאתה חושב. זה הרבה יותר נכון. אני אומר את הדברים האלה כיוון שזה בעייתי בתוכנו. יש איזה ביטוי למשל לפוליטיקה. מי שמנהיג גם את הבית היהודי. זה שני אנשים שהם הכי פחות קרובים ליהדות, לדת. אנשים נחמדים, טובים, עם הרבה מעלות חשובות.
כן? אבל יש שני אנשים ש... אחת סקד מצהירה על עצמה כי היא לא דתייה, מאוד מסורתית, מאוד מכבדת, מאוד יפה, הכל, אבל זה הטייטל שלה. והשני זה אחד שיש... הפעם אחרונה אני טיפס אוכל במסעדה לא כשרה. ברוך הבא. עכשיו לידי. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? והם מצליחים להנהיג את הפוליטיקה של הבית היהודי. לא מזמן יצא בנט ואמר, החלום שלי, החזון שלי שבעוד כך וכך שנים, אנשים ישים, אני יודע, ידליקו נרות וידליקו חשמל בשבת. כאילו זה, מידות אחרונות, משהו כזה. הזוי. אבל אני לא בקט לבקר אותו, אני בקט לבקר אותנו. למה לא צמח מהישיבה מנהיג בסדר גודל שלו? או של שקד? כי אנחנו בתוכנו עוד לא פתרנו את הבעיה של קורח. אנחנו לא מצליחים להצמיח את המשיח. יש בזה משהו מאוד אמיתי, מאוד קשה להיות... תודה מותק, אז אתה רוצה לוותר על המשיח. צריך להיות מישהו שהוא בר סמכה, שהוא באמת יהיה... אפשר לדבר על בתוכך, אולי גם אתה יכול להיות מנהיג עם כבוד מהוות עצמה. ואתה אומר, אני לא אגש, כי זה מהנבה פסולה. אולי אתה הבעיה, אולי אתה יכול להיות משיח ואתה מפספס את ההזדמנות. אולי הפוך, אולי אני ארצה ואני... אז בגלל שאתה לא יודע, אז אתה אומר שבא, תעשה עדיף ונוותר על המשיח. אתה יודע מה, עזוב המשיח, נוותר על הבית היהודי. או נוותר על הנהגת עם ישראל. נוותר על המתקר הדתי ונוותר על הראש הממשלה הדתי. נוותר, למה? כי אולי, לא, אולי פה, אולי. אם אתם פה בבית מדרש לא תפתרו את הבעיה, אני אפתור את הבעיה. גם אשאל אותך, אולי אתה המשיח בפספסת? מהנבה פסולה. כל אחד, גם אתה שם, אחרי המצלמה. כל אחד פה. אנחנו חייבים להתקדם בתחום הזה. להתקדם בתחום הזה פשוט דבר שאנחנו צריכים לדעת, ששררה והענבה הכי גדולה בעולם הולכים ביחד. אם לא נבין, אם לא נבין, אם לא נפתור את הנקודה הזאת בתוכנו, לא נוכל להתקדם. זאת נקודה רוחנית של בית מדרש, שכמובן יש לה גם אחר כך השלכות פוליטיות. וזה מתבטא גם בעובדה שאפילו אם אני אבקש מכם, כן, להירתם למשימה פוליטית, של תורה, טוב, אין לי ברירה, אני אתן 2.5 דקות. אני מכיר את זה. אגב, לא רק פה, כל מקום. כבוד הרב, מה אתה? אתה רוצה להרבב אותי? תן לי ללמוד, תן לי להיות טהור וקדוש, תן לי ללמוד לעשות ישרים, תן לי ללכת לטבול במקווה. מה אתה עוסק אותי? בדיוק ההפך מכל התרבות הרוחנית שאני מתעסק איתה. אני רוצה לומר לכם שבעולם החרדי עבדו על זה, ואחד הדברים שאני, אתם מזכירים את זה בציבור החרדי, על האדמור מגור שהיה הולך להצביע קודם התפילה. ברור שזה חשוב. להצביע. לאנשים שאומרים א' עושים ב', יש לו תנא. זה לא פשוט. אבל הם הבינו שזה קודש. זה פשוט קודש, הדבר הזה, כמה שזה, אני חש את הבטן שלכם. אני לא הבנתי כל כך מה צריך לעשות, כאילו, שינוי בישיבות, כאילו. שינוי בחשיבה הפנימית שלנו,
לא שינוי, הוא מדרגה נוספת. זאת אומרת, המדרגות הראשונות שלמדת הן נכונות. על עדינות ועל טהרה ועל קדושה ועל ענווה הן נכונות. כן? לכל מדרגה קדושה יש מה שנקרא מידה מצרנית. שהיא פוגעת בה. המידה המצרנית זה המדרגה שבאה ואומרת, אם ענווה, אז אני לא רוצה שררה. ואז אתה אומר, אז אני פספסתי את משה רבנו. הנה נדב ואביהו, הנה דתן ואיתמר, הנה קורח. מדוע תתנסו? עם ישראל אבל אומר את זה, לא, הם לא רוצים לתת עם מצרים, הם רוצים לחזור למצרים בגלל הבעיה הזאת. הם רוצים לבטל את הגאולה של עם ישראל בגלל הבעיה הזאת. עכשיו, 2000 שנה ברחנו מהדבר הזה, ברחנו מסרה. 2000 שנה לא היו מלכים, לא הייתה פוליטיקה, לא היה כלום. לא היה. זה היה, היה לנו טוב, אתם מכירים כולכם את הקטע באורות שמדבר על זה. שברחנו מהפוליטיקה, ואנחנו עכשיו נמצאים לפני בחירות, לפני דת, פוליטיקה, משם צומחת מלכות. משם צומחת הנהגה. אני לא מדבר אתכם על הצד הפרקטי הפשוט שמצם צומחו תקציבים. משם בונים ישיבות, משם בונים תלמוד התורה, משם בונים את עם ישראל. שמעתי פעם את סמוטריץ' שאומר, החלטה אחת לכנסת יותר טובה מ1,000 שיעורי תורה. זה כמה דוגמאות. ברור שאתם צריכים ללמוד. אתם ודאי צריכים ללמוד, אבל אני חושב שכל אחד צריך להתגייס ביום הבחירות למה שהוא מאמין בו. אבל להתגייס, לא ללכת לטבול לפני כן במיק ולעשות את זה בכל האנרגיות והכוחות. אם אנחנו מאמינים שפלוני צריך להיבחר, אז בכל האנרגיות והכוחות שאתה הולך להתפלל, בכל הכוחות. זה לא בושה. זה הכי אמיתי ונכון. גם אם אתה חיסוע מאלת לפה, אתה בא לצעה מאלת לפה, זה מצווה שמוטלעה בך. וגם צריך להיות בסדר, וגם צריך להסיד כל, תסיד כל אלבו. כי זה עכשיו הכוח שהוא בונה את התורה לעתיד. אבל זה נראה פה, זה כל אחד שם את התמונה שלו ברחוב, סופו לי, תראו אותי. זה העבודה, ככה זה עובד, מה לעשות? ובאמת אני חושב שככה, כאילו, משיח יראה, דרך מערכת כזאת, משם זה יתגלגל. איך היה נראה משה? איך? איך היה נראה משה? חלב להתגלגל ככה, ילד שאספו אותו מתיבה לתוך בית, אחר כך זה יתגלגל, זה לא שהוא... כשהוא בא, הוא בא. כשהוא יבוא, כשמשה בא, ואומר לך, מזה צורים מצרים, והם מוצאים אחריו, ומגיעים לים סוף, אומרים לו, אתה כולך אינטריגיות. אתה רוצה לשלוט עלינו. כך אומר הרמב"ן שם על התורה, נכון? אנחנו מאמינים בהשם יתברך, מצועקים אל השם יתברך, אבל למה מחסר קברים במצרים? אתה רוצה אותנו, כי אתה רוצה קצת שררה, ואתה מסכן, פה עם שלם, הולך להרוג עם שלם, כי אתה רוצה כבוד, רוצה שירקדו לפני חסרו שערים. זה מה שאומרים לו. ואחר כך קורח שקורח בא ומציס את העם, העם כולו הולך אחרי קורח. אפשר לחשוד במשה? לא אפשר, חשדו במשה, היה אפשר לחשוד, היה בו משהו באישיות שלו, שנראה כאילו כל אינטריגות, הוא רוצה שתמונה שלו תתפרסם בכל העיר. מה בין זה לבין... בפועל הרי הוא עשה דברים שונים בתכלית, זה לא אותו מקצוע כאילו, מה שראש ממשלה זה מה שמשה רבנו עושה, זה לא אותו מקצוע. אותו דבר בדיוק. היה אפשר לחשוד בו. במציאות הטכנית. בהתנהגות שלו, בהתנהגות שלו, באופן שבו הוא מתנהל, בעוצמה שהוא הלך מול פרעה, בעוצמה שהוא הלך מול עם ישראל, בעוצמה שהוא הוביל את הדברים, היה ניתן לחשוד בו שהוא האדם הכי גאה, המתנשא. נגיד, יש כזה משהו שהיה רווח בדתי-לאומי הרבה שנים, שאנחנו נשקיע בחינוך, נכון? שככה אנחנו נעשה שינוי מלמטה, ודברים, דיבורים מהסוג.
מהסוג הזה. במובן הזה, זה נראה לי הרבה יותר קרוב למהלכים שמשה רבנו עשה עם עם ישראל, מאשר למהלכים של כאילו... למה? אבל התורה מספרת לנו אחרת. מה? הוא קודם כל רבנו, לפני שהוא החליט על הנחלות ועשה... מה, איפה רואים את המנהיגות? הוא קודם כל איש פוליטי. המפגש הראשון שלנו עם משה, הוא איש פוליטי שלו. שהוא לא איש פוליטי, שהוא מגמגם, שהוא מפחד לדבר, ושהוא לא יודע לדבר. אבל הוא מקבל על זה גערה מהקדוש ברוך הוא, והוא הולך לפרעה, והוא אומר לו פלח את עמי, זה לא קל ללכת לפרעה ולומר פלח את עמי. כל מי שהיה פעם במפגש עם מנהיג, יודע שפרעה זה איש עם המון כריזמה, המון השפעה. המלך העולמי, נשיא המעצמה, האימפריה העולמית. לבוא לדבר מולו, לתת לו גם סתירה בסוף. ולהיות דבק בדרך שלך מול פרעה, שנסה לתוך אותך מכל הכיוונים, ימין, השמאל, אחורה, קדימה. ננסה פרעה למשפח אותך מכל הכיוונים, רק להסיט אותך מהדרך, בוא תשארו פה, בוא תקריבו פה, הוא אומר, לא, משה, אני יש לך את הדרך שלי, ואני הולך איתה לסוף. והוא הולך איתה לסוף, וצועקים עליו, גם בדרך צועקים עליו, כשהוא יוצא מבין פרעה, אתה השם, בגללך, בגלל היומרנות שלך והדרך שלך, צועקים עליו. צועקים עליו, ומשה ברגע שם מתבלבל. שקדוש ברוך הוא מרגיע אותו. וגם בהמשך. זה לא פעם אחת הם, לא פעם אחת הם חושדים בו שהוא בא לגאווה הגדול ביותר בעולם, שמאינטריגות אישיות מוכן לסכן חיים של מיליונים, העיקר שהוא יהיה, שהתמונות שלו יהיו בכל העיר. אז אני אומר, בנדיט הנפקא מינה, הרי אנחנו... והנבחרים בימינו לא רק חושדים, כאילו זה ברור שזה מלווה בהרבה אינטריגיות אישיות, אבל זה גם לא מה שמקשה, לא מה שקשה לי, לא מפריע לי שיש להם אינטריגיות אישיות. אני רק שואל למה אנחנו, בחורי ישיבה, או מי שגם יותר מבחור ישיבה, מתעסק עם לנסות להעיב שם שמיים בעולם ודברים מהסוג הזה, מה אנחנו צריכים, לכאורה אנחנו עסוקים בדבר הרבה יותר גדול, כאילו... השינוי יקרה לבד, לדוגמה בנבחרי ציבור, זה יקרה לבד, אם יהיה, כבר קורה לבד. צדקו אותם דתיים לאומיים שעסקו בחינוך הרבה שנים והפכו את הדור למשהו שנראה אחרת. אז מה, למה היינו, כאילו היה עדיף שלא, שהם ילכו כולם ל... אני רוצה לומר שיש שתי בחינות. יש בחינה אחת אצל משה רבנו, שהוא רבנו. היא בחינה מאוד משמעותית, שבלעדיה זו מלכות חלולה, כן? אבל יש עוד בחינה נוספת, מאוד משמעותית, שהיא שרה. ולמדנו את זה משרה, ולמדנו את זה מאברהם, ולמדנו את זה... אבל זה אנשים מסוימים, איך ראינו שכל יהודי נדרש להיות... ברור, כל יהודי נדרש לשאלה לשים את עצמו איפה הם, האם הוא עם קורח או האם הוא עם משה. עם ישראל נכשל בזה והלך עם קורח. למה הלך עם קורח? כי קורח אומר, הבן אדם הזה מחפש שרה. עם ישראל, ים סוף, כמעט נחשב לזה. הוא חשב שהאדם הזה מקבל שורה, נהיה שורה. כולו מונע מאינטריגות אישיות, מאמוציות אישיות. כל הזמן חשדו בו במשה בדבר הזה. למה? כי זה עלול לראות ככה. זה עלול ככה לראות. איך שמשה מתנהג? כשמשה רבנו תוכן להם את העגל. מי אתה? דמוקרטיה, מה? איך אתה מתנהג? מה זה, זהב? זה כמה כסף שקרנו פה? אבל בסופו של דבר, העובדה שלו, שמשה רבנו, כן, שמכיוון שמשיח זה משה, אותה הופעה. איך אנחנו בטוחים שאנחנו לא נהיה, כשיבוא המשיח, אנחנו לא נהיה בעדת כוח של המשיח. אם אנחנו, אני אמרתי יותר גרוע, אולי יש פה אנשים שהם המשיח, אבל הם לא רוצים, הם מפחדים, כי אולי זה לא הנורא. ואם זה בבחירות המתקרבות ובאות, אז גם אם אני לא... טוב, אם אני צריך להצביע, אני אעשה את זה כמי שכפר שם. ולא יעשה את זה הוא ואשתו וילדיו עם גרטל, ויתבוא לפניכם, כמו שאולי הדמורים היו עושים.
כי אני חושב שהנושא הזה, אני חושב שצריך לבנות אותו בתוכנו. 2000 שנה הוא לא היה בנוי בתוכנו. צריך לבנות אותו ולהבין שיש אחת מהמידות של הקדוש ברוך הוא, זה מלכות. ואני ממש מרגיש לדבר הזה צריך תיקון בתוכנו, זה הדוגמה שהבאתם קודם על הבית היהודי. באמת הרב, כאילו, שזה דיון של בית מדרש, כאילו באמת להבין את זה יותר לעומק. כמו שיהודה אמר, אנחנו באמת מאוד מאוד מבינים איך תהליך צומח מתוך מקום של חינוך, ואפילו אנחנו מבינים הפוך שמקום של שררה פוגע בתהליכים. כי אנחנו רואים איך כביכול עם ישראל... אל תגיד את זה בנשימה, יש את הנשימות. יש א' שאנחנו כבר מסכימים. יש חינוך. עכשיו אתה ב'. אל תערב את השם. כאילו, איך השררה היא פועלת משהו חיובי? אנחנו הרבה פעמים רואים את השררה כי פועלת משהו שלילי. מה זאת אומרת איך השררה כל הזמן? זה הכסף. מה זה אומר? איך אתה בונה ישיבות? לא, זה אמירה שאומרת, תשמע, עם ישראל כרגע במצב של מוחים לא מתוקנים, בוא נביא מישהו חזק שכאילו בינתיים יחזיק אותו במערכת, אבל אנחנו רוצים שכולם יבחרו בזה מרצון. לא ככה. תהליך הצמיחה ההדרגתי. צמח דוד אבך הצמיח, זה מרד הצמיח, צריך להצמיח אותו. זה לא בא בהנחתה, הוא לא משיח בו דוד הנחת חיים מהשמיים. הוא צמח, הוא צמח. תצמיח את זה. תצמיח את המציאות הזאת בתוכך. תצמיח, נצמיח את זה בתוכנו. נצמיח את זה בתוכם, בתוך בית המדרש. יש החלטות שהן שררה. אם יפתחו בית ספר דתי או לא יפתחו בית ספר דתי ברמת רזים, זה ראש עיר מחליט. תיתן כוח לאדם הנכון, יהיה, לא תיתן, לא, זה מסתבר שבסוף זה אלפי תלמידים לימדו תורה או לא לימדו תורה. תלוי בשאלה אם שמת פתק בקלפי או לא שמת פתק בקלפי. שאלה, שאלה מעשית שקשורה פה לצפת. אתה תלוי בגרטל. כן תלוי בגרטל. כי אם אתה תלך בלי גרטל ותלך כמי שכפור שד, אז אם אתה תהיה לא בצפת, אתה תלוי למירון, תגיד, אני עדיף להגיד שתי פרקים תהיו לי מהמירון, משנה לא להצביע. זאת אומרת שבעומק, הרב אומר, יש תהליכים של חינוך. ואם הוא המשיח, והוא לא רוצה כי זה מתנגש לו, אז הפסדנו את המשיח. אני חושב שגם לא לסחוף ככה אנשים אחרינו. אם לא נעשה את זה עם גרטל, אז אנשים יגידו, טוב, נו, הצביע. כאילו, אף אחד לא ילך אחריך אם אתה בא בלי אנרגיות. אם אתה בא, עושה את זה רק, סותם את האף ושם את הפה. כן, בוודאי. גם. אתה צריך לראות... מה לעשות את זה שזה מעורבב? זה באמת מעורבב. מה נעשה? אין פה מישהו... מי אמר זה מעורבב? אולי זה רק נראה לנו מעורבב? יש פה יותר מדי אנשים בשביל... אז כאילו, אני אוהב את כולם, נראה לי. גם אני אוהב את כולם. אבל אם יש כל כך הרבה... משיח יש אחד. אז כל אחד כנראה קצת מעורבב עם משהו, והוא מביא משהו אחד טוב, והוא מביא משהו אחד טוב. אין פה אחד באמת שאני יכול ללכת אחריו עם גרטל. אני פשוט לא... אחרי דברים מהסוג הזה, אני לא הולך עם גרטל. בגלל שזה... ואם זה רק חלקית טוב? אז אני הולך עם חלקית גרטל. לא, אני אעשה, אני חושב שאתה מרגיש, אני מעריך את כל מי ש... אני אבחר בסוף במה שהכי קרוב, אין ספק, למה שאני חושב, אבל לבקש ממני את כל האמוציה שלי בשביל משהו שאני שוין כזה עליו, אני לא באמת, אם היה מישהו שהייתי מרגיש, אני הולך אחרי משהו ש... הסיפור המקומי פה זה בכלל כאילו קצת שערה בקוסטי, זה בכלל לא מצליח לרגש אותי מראש, אבל גם בארץ, נגיד במדינה הכללית, אם הייתי מרגיש שיש מישהו שבאמת, אז ודאי שהייתי בא עם ה... אני רוצה לרגש אותך. גם על צפת וגם על הכללי. כי יכול להיות שאותם אנשים, נגיד, נגיד המפדל של המזרחי של פה המדינה, בסדר? שאנשים שהם הלכו בלי כיסירות, שלכם על זה הדרך, ובני עקיבא דאז. האנשים האלה, הם הצליחו להקים את החינוך הממלכתי דתי, שהוא מעצמה, שאני לא יודע, יש איזה משהו שווה ערך בערך התורני שלו, שאפשר בכלל להעריך אותו. שצהל יהיה כשר, שיום המנוחה שהוא יהיה שבת, וכן הם כל מיני דברים מערכתיים, שהם כמערכה, בנו את הבסיס. אני בכלל לא יודע אם מישהו בכלל יש לו איזשהו קנה מידה לזכות שיש להם בשמיים, לפוליטיקאים האלה, שגם היה להם, כמו שאמרת, מעורבב טוב וכו'. ואיזה זכויות, זכויות עצומות היה להם? זכויות עצומות? ואיזה זכויות עצומות לא היה לאלה שעמדו ב... היו יכולים לעצור את ההתנתקות ולעצור אותה?
זכות, איזה אשמה? ואיזה אשמה יש למי שהיום מונע את החיסול של עזה? ואיזה זכות יש למי שכן, זה זכויות עצומות, זה שני גרטלים, לא חצי גרטלים. אותו דבר בצפת. אני חושב, אני באופן אישי חושב, שמהלך עם ראש עיר חרדי, גם פה, גם במקומות אחרים בארץ, בעיניי, הוא בשורה. ואני יודע שבציבור הדתי-לאומי, לומר דבר כזה, זה עושה נינוחות. ולפי דעתי צריך לצפות איזה תשובה. ידעתי. אבל אני יודע שדעתי לא תמיד נשמעת. אבל זה מה שאני חושב. הציבור החרדי חייב להיות מעורב פה המדינה, מרמת למטה עד הרמת הלמעלה, כולל ברמת ראשי הערים. ואם לא תשים אותם ראשי הערים, אז הם לא יהיו מעורבים, אז הם יהיו אורחים. ברוך השם, הם מיום להיות, מיום ליום פחות ופחות אורחים, יותר ויותר חלק, יותר ויותר מעורבים בארצי ובמקומי. הם צריכים להיות עוד יותר מעורבים, ועוד יותר לא סקטוריאליים, ועוד יותר כלליים. ואני יודע את כל החשדות וכל הדיבורים, אני שמעתי בשני אוזניים. ואני עדיין חושב, אני עדיין חושב שצריך להריץ ראש עיר חרדי. גם אם הוא לא יזכה. וגם אם אין לו סיכוי. כי צריך לתת גם לחבר את הציבור הדתי-לאומי לציבור החרדי. גם צריך לחבר אותו. וגם צריך לדחוף את הרעיון הזה קדימה. גם אם זה לא יבשיל עכשיו, זה יבשיל בפעם אחרת. זה דעתי. ויש לזה משמעויות רוחניות עצומות לבית מדרש. לכולנו פה בבית מדרש לזה משמעות. זה דעתי. יש לזה הד ציבורי. בכל אחד יותר או פחות. זה לגבי המקומי. גם אתה אומר, כן לא יעתי. כן לא יעתי, איך תראה העיר יפה לא יפה. יש תשובה של הרמה הרמה לשך. זה שאלה משהו. בא לפה תייר מחוץ לארץ, מגיע מסין לפה, יש הרבה שמגיעים לפה מסין, רואה את העיר מלוכלכת, זה חילול כבוד ישראל, זה חילול כבוד השם. אז לא גרת לך, שלוש גרת לי. הייתי מאמין גם בזה, שהוא באמת ינקה את העיר, עדיין. השלטים צפת נקייה, הם מלכלכים יותר את העיר אז קצת הכל, קצת, באמת לא יודע, אני... לא, אני מסכים איתך. אני צריך להתרגש, אבל כאילו... השאלות הן שאלות נכונות, זה לא שאלות לא נכונות. זה ברור שיש פה, אבל אנחנו מתקדמים. צפת של היום הרבה יותר בנויה מצפת של תש"ח. ומדינת ישראל של היום היא הרבה יותר משופרת ממדינה של לפני 20, 30, 50 או 70 שנה. וזה קורה בעקבות גם בתנאי המדרש, אבל גם מלכות. אי אפשר, יש לא רק תפארת, יש גם מלכות. וכל אחד יודע שחבר את התפארת ואת המלכות, זה דבר נחמד. זה חלק, לך השם זה גם הגדולה והגבורה והתפארת, והנצח ועוד, וגם לך השם הוא לך. גם מלכות, מי אומר את זה? דוד המלך אומר את זה. ועל דוד לא אמרו שיש לו אינטריגות. ויש לו נשים מן הצד? לא אמרו. ואפשר ללמד, זאת אומרת, זה אפילו עוד שיאלית נתן לי להביא, אגיד לך. אבל פיכם, אנחנו נמצאים איתו, אבל נמצאים עם אלה שאני כן נגדו. אני חושב שאנחנו צריכים לבנות את זה בתוך בית מדרש, בתוך הנפש שלנו קודם כל. זה נכון לגבי הבחירות בצפת, זה נכון לגבי הבחירות בארץ, זה נכון לגבי המקום הפרטי שלנו. אולי אתה רוצה להיות איש פוליטי ואתה לא הולך להיות כי אתה חושב שזה לא מספיק נכון. סיפר לי סמוטריץ' שהוא דיבר עם אבא שלו. ופגשתי אותו בשבת. אז אבא שלו היה ראש כולל שלמדתי אצלו. הוא חיים ירוחם סמוטריץ'. אז אמרו לו, אבא, אולי אתה מתאכזב ממני שאני לא ראש ישיבה? אז אמרו לו, אם היית ראש ישיבה, זה היה בתור תורה. איפה התכונה הזאת מתבטאת בתוך בית מדרש, לפני שהם רוצים את זה החוצה? שאתה צריך ללמוד בתוך בית מדרש כמו אריה, ולחשוב כמו אריה. להתנהל כמו אריה, לא טורף חלילה.
אבל עם עוצמות כאלה. כי באופן הזה ציבור מתנהל, ולקחת אחריות ולהרגיש שהאחריות שלך היא לא רק על, על המקום שלך בבית המדרש, אלא על העיר כולה, ואם אפשר על המדינה כולה. להרגיש את האחריות, ואם אתה מרגיש אחריות על המדינה כולה, אז אכפת חיירת מה שקורה בפוליטיקה העירונית והארצית. אכפת לך, זה חשוב לך. לא אכפת לך רק מעצמך. יהיה או לא יהיה שיעורת תורה בבית ספר הממלכתי, זה יהיה לך. יהיה או לא יהיה, עבדו בשבת ברחובות, יהיה או לא יהיה מצד להטאבים, זה יהיה לך. ומה אכפת לי, אני בצפת אין מצד להטאבים שלום. לא, זה לא גישה נכונה. גישה נכונה שלך, זה אתה צריך כל התפילה שלך להתפלל על המצד להטאבים. אפשר באמת לחדד את הנקודה הזאת, אני מרגיש שיש אמירה אחת שככה זה עובד, זה עובד הכי חזק והכי מהר, ונראה לי שיש מהרבה אמירה יותר מעמיקה, שכאילו הכוח של משיח הוא לא רק, טוב, זה כרגע האפשרות הכי אגרסיבית, אני נלך עליה, אלא גם יש דברים שאם נדבר על תהליך חינוך איטי ומבשיל ומתקדם, לעומת לקחת עם של עבדים, יוצא אותם ממצרים בכוח, הם בשוק, הם לא יודעים מה קורה איתם, להריץ אותם תהליך רוחני שהוא לא בכלים שלהם, אז שררה יש בה משהו ש... אם אני לוקח אותה, אני רוצה להביא למקומה שאני... החשש שלנו לפעמים הוא, אם אני אקפה תהליכים רוחניים בקצב של שררה, לא יקרה שום דבר. אז אנחנו אומרים, טוב, תן לי להשקיע במה שאני בטוח שיעבוד, שזה החינוך, שזה הלימוד תורה, שזה הזה. שררה, לא יודע, יהיו אנשים... כאילו, אנחנו קצת חוששים מלהוביל מהלכים רוחניים דרך שררה. נראה לנו משהו שהוא לא מתאים, לא מתקבל, לא מתיישב. אז בוא נתעסק בשאלה הזאת. והרבה אומרנו, זה משיח. איך באמת אנחנו כאילו מזדהים הדבר הזה? איפה זה נכון להפעיל את זה, איפה זה לא נכון להפעיל את זה? קודם כל, תלמדו את זה. קודם כל שמעתם, זה לא... כל המורים, הרבנים, דיברו על זה כמה זה חשוב. הרב דוקמן בעצמו הלך להיות חבר כנסת. הוא הבין, האמין והאמין שזה חשוב. יש גם הרב נרד פעם היה חבר כנסת, אני חושב. כן. הרב יעקב יוסף. זה לא בטלנים, זה אנשים שהם מקימי התורה בישראל. אילולי, זה כמו שאפשר לומר עליהם מה שנאמר לרבי חייא. אילולי הם השתכחה תורה מישראל. זה האנשים האלה, מי מדבר פה? בשלטון המקומי גם? בטח. ודאי, גם בשלטון המקומי, בטח. זה לא מפנית הפח? לא, כל התופעת הפח זה חשוב. בעצם זה החלטות ערכיות יש בזה. יקום או לא יקום בטלנים. יקום או לא יקום בית ספר דתי, או יקום או לא יקום עם עזרא ובני בני עקיבא ואריאל יקבלו תקציב או לא יקבלו תקציב, אם יהיה להם מקום או לא יהיה להם מקום. הרבה שאלות רוחניות מוכרעות. אם תהיה שירת נשים או לא תהיה שירת נשים, מי הזמר שהוא יופיע לבמה ביום העצמאות? הרבה הכרעות, הרבה יותר קריטיות מה שאתה חושב, מוכרעות על שולחן ראש העיר ושולחן מועצת העיר.